רדיו כל אמריקה. נגמר? לא, הנה, נגמר השיר. לירית. כן. תגידי שלום לירמי קפלן. שלום לירמי קפלן. שלום לירית. מה שלומך? שלומי, אפשר להגיד מצוין. אפשר להגיד מעולה. לירית, אנחנו מתקשרים אליו בשעה 10:30 בלילה ומטרידים אותו. ומטרידים אותו, בדיוק. אז מה את חושבת, שלמה יהיה? אתה יודע, פוליטיקלי... אבל לא, רגע, רגע, אתם מטרידים אותי, וברצינות באמצע סשן נגינה, אני מקליט איזשהו שיר שאני עושה לסרט ישראלי. אבל עכשיו אני באמצע סשן הקלטות, שכאילו יתארך לו עד לשעות ה-10:30, בטח זה יימשך כאן עוד איזה שעתיים שלוש. אתה יכול להגיד איזה סרט או שזה ככה סודי? סרט קוראים לו אנחנו לא לבד, סרט של בחור בשם ליאור הרלב, הוא עושה פרסומות בדרך כלל, זה הפיצ'ר הראשון שלו. איזה כיף. איזה כיף שלא בצח. וכן, ביקש ממני לעשות איזשהו קטע בשביל סצנת הסיום שלו, אז אני עושה לו שיר, זה נחמד. בייחוד אחרי שהשלמתי סוף סוף את האלבום שלי, זה כאילו... מכריח אותי להתעסק כבר בחומרים חדשים, וזה גם נחמד. אבל לירית אמרה שכמה את צודקת, זה שיר שהוא תמיד אקטואלי ותמיד נכון. כי נשים תמיד צודקות, אין מה לעשות. אז אני אומרת שאתה תורת על האנשים. פה יש נקודה שהיא חשובה. לירית, את צודקת. נשים, בדיוק, גם כשהן לא צודקות, זה מאוד חשוב לספר להם שהן כן, להגיד להם את זה. כי אחרת לא תוכל לישון בלילה, לא תיתן לך. בדיוק, אם אתה רוצה לשמור על זוגיות טובה, לא יודע, אני כשהייתי נשוי, תמיד אמרתי לאשתי כמה את צודקת, כי אחרת פשוט לא יכולתי לישון, כי זה נורא לא נוח לישון על הדורמט. אוי, מסתכל. ויש בעיה נוספת, שהרי זה לא משנה, היא אומרת, אם היא באמת צודקת או שלא, היא רק רוצה לשמוע את זה, ולא משנה לה אם אתה משקר דרך השיניים, העיקר שתגיד את זה, ואחרי זה אל תגיד אבל. לא את צודקת, אבל אני ככה וככה, שזה דרכו של הגבר, אלא לסתום את הפה אחרי זה, אתה תראה שאתה תקבל הרבה יותר בכל המובנים. אני יכולה להגיד משהו? כן. כשאני אומרת לבעלי שאני תמיד צודקת, הוא אומר לי, או, את רואה, הנה הטעות הראשונה שלך. זה בעלך בדיוק בטלפון. כנראה בדיוק סימס לי, כן, מאוד יכול להיות. למה אגב את לא שמה את הטלפון שלך על סיילנט כשאת בשידור? שמה? כשאת בשידור, למה הטלפון לא על סיילנט? הוא היה אמור, אני מתנצל. ירמי, סליחה. אנחנו פה ככה, אתה יודע, חופשי. אז תספר לנו, אז יש לנו את כמה את צודקת, שזה יהיה השיר הבא שאנחנו נשמע מיד לאחר הרעיון. שמענו את אודי אלך. יופי של אלבום, אגב, השיר הזה, אני יודע שאת המילים כתבה תמלילנית, אני צודק? עדמית הראל. עדמית הראל, שהיא נכון. אחלה של תמלילנית וגם בחורה יפהפייה. וכן, אני מכיר נכון. אותך. מה לעשות? מסכים. היא ריסקה לי את הלב לפני 14 שנה, היית מאמין? גם היא ריסקה לך את הלב, צחי. אני אדבר איתה על זה. אתה יודע, מסכן, אתה יודע למה היא ריסקה לי את הלב? אנחנו משוחחים עכשיו שיש שהשיר בדיוק מושמע ברדיו, וכאילו כל פעם היא מעדכנת אותי מה קורה במצעדים. של רשת ג' וגלגלת, זה מאוד מצחיק. אז קודם כל תמסור לדש חם מאלי מצחי טייבר, היא תגיד לך תודה. שנית, את יודע למה לפני 14 שנה היא ריסקה לי את הלב? כי לא אמרתי לה שהיא צודקת. טוב, הנה מתבגרים ולומדים. כן, אבל אותה אני פספסתי כבר, כמה שזה כואב. אוקיי, מה השיר הבא מתוך חשק שהולך לצאת לרדיו? האמת אני מתלבט, אם אתה רוצה להקשיב לאלבום כמה פעמים ולתת לי המלצה, אני אקשיב להמלצה שלך בלבביות רבה. ירמי, היות ואנחנו נמצאים בארצות הברית, אנחנו נשמעים בכל העולם, אבל אנחנו אישית ממוקמים בלוס אנג'לס. היית פה פעם אגב, ב-LA? הייתי לא מעט בלוס אנג'לס, גרתי בהוליווד האמת, בוון, אבל אלו סיפורים משעשעים מהחיים, ביליתי איזה... 4 חודשים ממש גרתי כאילו ברחוב. יפה. ברחוב? 69, כזה ון, ישן. אלה של... ואז התחלתי להיות גם מוזיקאי. ואז, שזה מתקשר ביחד, אתה יודע כמה מוזיקאים גרו בוון ופתאום נהיו כוכבים? כן, כן, זה... כאילו הכל ביחד. ההזיה והמציאות שמתאחדים להם שם, בייחוד שזה קרה בארצות הברית, שזה ארץ הולדתי, כי אני בעצם אמריקאי במקור. גם אני. משיקגו. יפה, אז היות וחיית פה, אז קודם כל, שתי שאלות על אמריקה אני חייב לשאול, נתחיל מזה. קודם כל, מה, בתור מישהו שהיה באמריקה והיה מרושש, מה היה האוכל שאתה הכי אהבת אמריקאי? אני יכול להגיד לך מה האוכל שהכי אכלתי, זה לא לשמחתי בכלל. רמן נודלס. תראה,
לא, תקשיב, פשוט הייתי עם הוון הזה עם חבר, והתחלנו ממיאמי, ועשינו את כל ארצות הברית, עד שהגענו ללוס אנג'לס. ובדרך זה בדיוק היה בזמן האולימפיאדה, שהייתה בארצות הברית. והאמריקאים במקדונלדס, הם נתנו כרטיסים כאלה. ככל שהאמריקאים קיבלו מדליית זהב, ככה הכרטיס, מה שהיית מגרד שם, לפי האירוע, האיבנט, היית מקבל או המבורגר או צ'יפס או... אתה מבין, אנחנו אספנו בוכתיות של הכרטיסים האלה, ואכלנו איזה חודשיים, אני חושב, מיטב מקדונלד. חסך לנו כסף בטירוף, אבל תשמע, אני יכול להגיד לך ש... טראומה לכל החיים נראה לי. שירמי קפלן יותר לא נכנס למקדונלדס. יש בזה משהו קטן וטראומטי, כן. ומהאומנים האמריקאים, עם מי היית הכי רוצה לעשות דואט? קשה לומר, באמת, זה מאפן, זה... שאלה קשה. למה זה שאלה קשה? מי האומן האמריקאי שאתה... כן, כל כך הרבה, כל כך הרבה אנשים, כל... אתה פשוט יכול להגיד לי רשימה של שמות, והיה גם איתו אני מת, גם איתו אני מת, גם איתו הייתי רוצה. אתה מרגיש שכל תשובה שאתה נותן היא תשובה קצת מטופשת, ואין לך דרך לתת תשובה טובה על השאלה הזאת, כי באמת יש המוני. אישית, אני... יש המוני אנשים שהייתי שמח לעבוד איתם. לראות לך אפילו איך הם עובדים, זה נראה לי חוויה. כן, אבל אישית אני יכול להגיד לך שמזל שאני לא זמר, אבל אני הייתי מאוד רוצה לעשות דואט עם טיילור, איך קוראים לחדשה הזאת? טיילור סוויפט. סוויפט? למה? כי היא נראית כמו שהיא נראית? כוסית על, מה קרה לך? אני כבר מכירה את הראש שלך. כן, נו, אז מה, אתה תפגוש אותה ותתאכזב, ותתחיל לדבר שטויות. לא, לא, אנחנו נעשה... תגיד לי הרב, בקיים עדיף לי לראות אותה מהטלוויזיה. לא, אנחנו נעשה דואט, אתה מבין, אנחנו נעמוד על הבמה ביחד, היא תשיר ואני אסתכל. תשמע, בסוף היא שווה לך הרב בכל מקרה. אז זה בעצם חשק. החשק זה על שברון לב וכל קשת הרגשות שקורית בפרידה כואבת ומטורפת ו... אתה מתקשה, לא מצליח להבין מה ואיך ולמה. אבל ככה הם כל הפרדות, אני חושב. ויש שם התעסקות, אתה יודע, יש חמישה שלבים באבל. אמריקאים מכירים את זה. כן, חמישה שלבים באבל. זה שלב הכעס. סליחה, שלב ראשון זה שלב ההכחשה. שאתה מכחיש שזה בכלל קורה לך. נגיד, היא לא עוזבת אותי בכלל, בן אדם זה לא קורה. היא הרי תישאר בסוף. היא לא עוזבת אותי, והיא כבר בכלל בחוץ. כן, שלב שני. שלב הכעס שאתה אומר, מה הרבק, הזונה רוצה לעזוב אותי, לא איתכם, מה פתאום. אוקיי. אני חייב לעשות משהו, וסליחה שאני מקלל בשידור שלכם. לא, זה בסדר, אני אומר פה... אני אומר פה זונה וזין כל הזמן, אתה יודע. אוקיי, נהדר. אני אומר, אתה יודע. לא נהדר, אבל שיהיה. לא, נהדר, למה? השלב השלישי זה שלב ההתמקחות. כשאתה בא אליה ואתה אומר, תראי, הדברים יכולים להיות אחרת, אני אעשה קצת ככה, תעשי קצת ככה, אולי נסדר את זה, אולי עוד פעם זה יחזור לך, אולי זה... שלב הרביעי זה שלב הדיכאון, שאתה קולט שזה לא הולך לקרות, כל המאמצים שלך, זה פשוט לא מצליח לך, איבדת פה את ה... מה ש... כל אחד, אתה יודע, איבדת את הגבר שלך נגיד עכשיו. הוא הולך ואת לא מצליחה להחזיק אותו בשום פנים ואופן. השלב האחרון זה שלב ההשלמה שאנשים אומרים, יאללה, החיים ממשיכים, בוא נתקדם. ויש גם שלב שישי. יש גם שלב שישי, אתה יודע. דבר אליי, דבר. שבו אתה אומר, גם ככה לא כל כך אהבתי את התולעת. זה חלק מהכחשה כשזה בא בהפוכה, אתה יודע. חלק מהריפוי, יש הכחשה גם ככה, הייתה אחרה. האמת שלפעמים זה נכון. לפעמים יש בחורה... שאתה יודע, חברים שלך אומרים לך שנים, אומרים לך כבר תקופה, חודשים, היא לא בשבילך, היא מאחורי הגב שלך ככה, או היא כלבה, או לא יודע מה, אתה חי בהכחשה, עד שברגע שאתה נפרד, פתאום אתה פוקח את העיניים, אתה אומר, וואלה, אתה יודע מה, בעצם צדקו, היא כן הייתה חרה בן אדם. אתה יודע מה אני, הכי, מה אני אישית הכי שונא? שחברים שלך מארחים אתכם, וחברים הכי טובים שלך, וזה, ואחרי שהיא עזבה, כולם אומרים לך, עזוב, אתה יודע. סבלנו אותה לא בכל סבלנו זאת. סבלנו אותה, כן. גם ככה ת אתה אולי... שונא שזה קורה, כי אתה כולך מהוקנת ולא מבין מה אתה מסובב, אתה מבין, head over heels, מה שאומרים אצלכם אמריקאים. אני לא מהוקנת, אני פשוט אוהב תולעות. אני חושבת שאנשים לא מודעות לדברים האלה שאתם אומרים, דרך אגב, ברמה של אתם, את כדי כך מהוקנתים. אל תגלה. רק שתביני שזה חלק מהאג'נדה שלי בחיים. של? שגברים ונשים יתחילו להפסיק עם השטויות ולצפות בכלל אחד מהשני את הדברים שמצפים. נשים לא מבינות אותנו, זה ברור, כבר כולם יודעים, אנחנו לא חושבים אותו דבר. אבל תתחילו פשוט לקבל את זה. זאת אומרת, לא לנסות שבכל זאת נעשה את הסדר כמו שאתם אוהבות, או שנדבר כמו שאתם רוצות. אלא כאילו להבין שאנחנו קצת פרימיטיביים ברגש, אנחנו לא אינטליגנטים כמוכן מבחינה רגשית.
ובזה גם הגברים צריכים להבין שאנחנו קצת אדם הקדמון עם הנבוט ביד לעומת האישה. אני חייבת להסכים. למרות שגם האישה, גם האישה לא מבינה, היא כל כך מסובכת שגם היא בעצמה לא מבינה איך היא פועלת. איך להפעיל את זה? How does this work? אז אולי בכלל נחליט שמפסיקים עם משחקים. כולנו סובלים מזה, אה? אולי נחליט שבכלל פשוט מפסיקים עם משחקים וזהו. לא, לא, לא. משחקים של הגברים, משחקים זה חובה. משחקים של הנשים. לדוגמה, לדוגמה, זה איזה יצרה נשית. נשים נורא רוצות להפסיק עם המשחקים, ושכולנו נגיד את האמת. זה לא קורה במציאות. אם כל יום תשמיע את האמת, אם כל יום תשמיע את האמת בפרצוף, את תשנאי את בן הזוג שלך מאוד מהר. חבל, חשבתי עד עכשיו שאני שומעת את האמת מבן זוגי. תגיד לי את האמת, תגיד לי את האמת. תגיד לי מה אתה חושב, תגיד לי איך אתה מרגיש, איך אתה יכול להגיד דבר כזה? נכון. אני רוצה לדעת, אני רוצה, אני באמת רוצה לדעת. ואז איך אתה יכול להגיד לי? לא הייתי חייב להגיד את זה. אבל איך אתה יכול? למה? מה אני עשיתי? זאת אומרת, אתה אומר שכל הגברים הם בעצם האדם הקדמון, והנשים הם הפולניות, אז אתה יודע על מה נאמר על זה, מותר לאדם מן הבמה. יש קשת רחבה, רגע, סליחה, יש קשת רחבה של גם קרוס ג'נדרים בין זה לבין זה, ואנשים שיש להם צד, אתה יודע, גברים את הצד, אנשים המפותח, אפילו אני כזה גבר עם צד נשים מפותח למדי, וכו' וכו'. אבל כן, בעיקרון, אנחנו צריכים כאילו להפסיק לעשות עניין מזה, הם צריכות להפסיק לעשות עניין שאנחנו כאלה, ושהם לא מאמינות שגברים חושבים ככה ועושים ככה, ואתם, תמיד יש להם כל מיני יציאות כמו שלנו, יש על בחורות, יאללה מספיק עם כל ה... לרדת אחד לשני לחיים בגלל זה. כל אחד צריך לאפשר לאחד לשני לחיות ולאהוב אחד את השני, כי אנחנו גם יודעים ליהנות ביחד, יופי טופי. כן, אבל אתה יודע, זו מלחמה שלעולם לא תיגמר. ירמי, אנחנו באמת מחזיקים אותך יותר מדי זמן מההקלטות שלך. אבל זה בהחלט נושא לשיר. נושא לשיר. איך נכנסתי פה לשוט הזאת פתאום? סייקו-אנליסיס. גברים, כן, סייקו-אנליסיס של יחסי גברים-נשים, ומשהו שגדולים וטובים ממני בטוח, ועם כל הכבוד, לא יצליחו לפתור. אתה מסכים איתי? אני חושב שאתה יכול לפתור הרבה בחיים שלך, אבל וזה, אני מאחל לך שיהיה לך סבלנות וסובלנות, ורבק, אל תמהר לשום מקום. אני פתרתי את הבעיה בחיים שלי בצורה גאונית. נו? התגרשתי. כן, יפה, אתה רואה? לירית מכירה אותי. בן אדם, גם אני נפרדתי מהם ילדיי. בעצם האלבום חשק הוא סביב האירוע הזה הרבה ממנו, רובו. אולי כולו אפילו. הנה מישהו שלקח את הבאסה ועשה ממנו משהו חיובי. ועשה סבבה. ברור, ברור, סובלימציה חיובית זה חשוב, יצירתיות זה אלמנט חשוב, במקום שבן אדם יהיה כועס ומריר ויצא החוצה ויחפש לפרט. הוא יוצר דברים חדשים שנועדו לקרב בין לבבות. אנשים טובים, היה כיף לשוחח איתכם, אני חוזר להקליט. גם איתך, אירמי, והיה כל כך כיף שאני רוצה לבקש שכשאתה תהיה פעם הבאה בלוס אנג'לס, ואני מקווה שלא תגור בבן בהוליווד, אבל תבוא ותתארח אצלנו באולפן. בן אדם, אם אני אתפוס אותך ואני אושיב אותך ואתחיל לספר לך איך גרתי בבן בהוליווד, והלכתי לעבוד בשביל 70 דולר בשבוע ואכלתי בסופרמרקטים והתקלחתי בג'ים, אז אתה באמת תצחק. אני לא אצחק. ומצד שני, הסוף של זה שבהחלט בזכות כל האירוע הזה נהייתי בן אדם שזה החיים שלו, שמוזיקה זה החיים שלו ושהוא... תקשירים, שר אותך, ומזה אני... מה שנקרא, מכל דבר... מזה אני חי. מאז יצא מתוק. לגמרי. בהחלט. תודה רבה. ירמי, תחזור להקלטות, תודה רבה, היה תענוג לשוחח איתך, ואתה תמיד מוזמן אל רדיו קול אמריקה. חכה, בני אדם, אני אגיע אליך. סגור. אני גם אארח אותך, בכיף. לא אתן לך לישון בבן. ביי, ירמי. לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב. בוקר טוב, אני לא יודע מה קורה אצלכם. אצלנו עכשיו צהריים טובים, אצלנו בדיוק 8 דקות לפני 1. לילה טוב. שלכם בתיאבון כשתסיימו את השידור ותלכו לאכול. אתה יודע, במקדונלדס, בקופונים של האולימפיאדה, ביי. יאללה, ביי. ביי, ירמי.